אני חושב שידענו מהיום הראשון, שהעובדה שבפעם הראשונה יש מפלגה ערבית בקואליציה, יהיה תהליך קשה ויהיה תהליך מורכב, ויהיה תהליך של התרגלות. ההתנהלות שלי היא לא מועצת, מול מועצת השורה. אתם כנראה חיכיתם למועצת השורה, אני מתנהל מול מנסור עבאס, מול ווליטה, מול המפלגה עצמה. אני מדבר עם הפוליטיקאים כי זה התפקיד. התהליך ארוך מייסר, אבל בסופו של דבר יש תוצאה טובה. ומיד אנחנו אומרים ערב טוב לחבר כנסת לשעבר, טלב אלסאנע. ערב טוב, כך נוסדה רע"מ ב-96. אתה מהמייסדים שלו. כן, זה היה ב-96, היה דיון בתוך התנועה האסלאמית, כן להשתתף בבחירות לכנסת, כן לרוץ, לא לרוץ, ואז היה פיצול. החלק הצפוני ברשותו של ראאד סלאח היה נגד, החלק הדרומי ברשותו של עבדאללה נימר דרוויש היה בעד, אז הם רצו להשתתף לרוץ לבחירות, לא יכולים, ואז פנו אלינו מפלגה הדמוקרטית הערבית, אנחנו היינו מיוצגים בכנסת, הקמנו ביחד את רע"מ, רשימה ערבית מיוחדת. זה התנועה האסלאמית מצד אחד, והמפלגה הדמוקרטית הערבית. מי היום מייצג את המפלגה הדמוקרטית ברע"מ? אנחנו עכשיו, אחרי שהעלות אחוז החסימה, אנחנו יצאנו מהמשחק הפוליטי, היום רע"מ לקחו את השם, אבל יותר זה העניין של התנועה האסלאמית. בדרך כלל, כי אצל האחים המוסלמים זה יותר חליפה, זה יותר הכל. האחים המוסלמים, עניין של הזהות הלאומית, זה פחות חשוב, עניין הזהות הדתית. יותר חשוב הדתית. יותר חשוב, כן. אז אני אשאל אותך, בואו נדבר, אתה יודע, על השולחן. מה ההבדל בין חמאס לבין האחים המוסלמים פה? שאלה לא קלה. בוא, תקשיב, במקור, אמורים להיות אחים מוסלמים. חבר'ה, תכינו לטלב, אם אני מבקש, אם אפשר להכין לו מלון בירושלים, הוא לא חוזר היום לבית שלו. כן. אתה אומר שאלה לא קלה? אתה אומר את זה? איך? אתה אומר לי שאלה לא קלה? ודאי שלא קלה. אני אגיד לך, התנועה האסלאמית במקור קשורה לחסן אל-בנה. חסן אל-בנה הוא מייסד התנועה האסלאמית במצרים. וכל התנועות האחרות, זה נקרא חמאס בעזה, בשטחי הפלסטין, זה נקרא התנועה האסלאמית, כאן 48, זה נקרא מפלגת אל-אסלאח בתימן. זה, בכל מקום יש שמות שונים, אבל במקור זה אותה תפיסת עולם מבחינת הקשר בין הפוליטיקה לבין הדת. וכאן באמת כדאי להזכיר את האופן שבו המדינות השכנות שלנו מתייחסות לאחים המוסלמים. אלה שיושבים אצלנו בכנסת. במצרים הם תנועה מחוץ לחוט, כולה. אצלנו רק הפלג הצפוני של ראאד סלאח וכמאל חטיב, שגם הוא עובר כל מיני חקירות על מעורבותו בג'יהאד שהיה במאי. גם מה שנקרא אצלנו התנועה הדרומית במצרים אסור לחלוטין. האחים המוסלמים בסוריה בכלל, מה שקורה בסוריה פרץ בגלל ההתנגדות שלהם לשלטון של אסד. לא שאני מצדיק את מה שאסד עושה להם, אבל זה בין האחים המוסלמים לבין השלטון העלאווי, כיוון שהעלאווים הם לא מוסלמים, אז לא יכול להיות שכופר עובד אלילים כמו העלאווים ישלוט במוסלמים. אז זה מה שהוציא אותם גם באינתיפאדה הראשונה שלהם, בין 1976 ו-1982, מה שנסתיים בטבח בחמת, וגם מה שהתחיל במרץ 2011, שגם הוא חלק מהג'יהאד של האחים המוסלמים, עם הסיוע שקיבלו באחר מכן מדאעש, שגם זה תנועה שיצאה מבית היוצר האידיאולוגי של תנועת האחים המוסלמים. אז מה, אז פה בישראל נותנים להם לשבת בכנסת? זה מוזר. טוב, זה כמובן בגלל שהם לא קוראים לאלימות מיידית. כן, אם היו אומרים, תצאו ותרצחו את פלוני, אז הם הוציאו אותם מהכנסת. אבל כל עוד הם לא עושים את זה, אז על פי הכללים שקבע בגץ, שמנהל את המדינה כידוע, אז זה בסדר, הם יכולים לשבת בכנסת, גם למרות שהם לא מכירים במדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית. כלומר, באופן אמיתי, אתה אומר לי, טלב אלסאנע, אין הבדל משמעותי בין מנסור עבאס לחמאס. מבחינת התפיסה והרעיון הדתי, האסלאמי, והרצון להגיע לשלטון כדי ליישם את תפיסת העולם הדתית. אין הבדל, אין הבדל. זה אחים המוסלמים במצרים, זה חמאס בעזה, וזה אחים התנועה האסלאמית. אני מוכן להישבע שחשבתי שתהרוג אותי, ואתה אומר פה דברים שמדהימים אותי ממש, כי אני אגיד לך למה. כי בסוף, לפי האחים המוסלמים, תקן אותי אם אני טועה, כול אל פלסטין וקף. כן, כן. זכיח, נכון? שאלת מסור עבאס, יגיד לך את זה גם. כול אל פלסטין, כולה אדמה של הקדש מוסלמי.
חמאס לא מכיר בזכותה של מדינת ישראל להתקיים. עכשיו תשמע, קיבלו פה את המצלמות. מנסור אבס מכיר בזכותה של מדינת ישראל להתקיים? כן, זה בפועל. זה מה שנקרא דה פקטו, מה שקיים. וכן, ולכן זה התנהלות. מה זה, הסכם חודבה? עצם הישיבה של התנועה האסלאמית בכנסת, גם זה חלק מהג'יהאד הפוליטי. למה? כי אם הם שם יושבים בכנסת, יכולים לקבל תקציבים, שעכשיו אולי רואים לקראת הממשלה שאמורה להיות מושבעת ביום ראשון הקרוב, שאם אכן היא תושבע ואכן היא תתקיים, אז לפי מה שפורסם, אז מנסור אבס, ראש התנועה האסלאמית הדרומית, שיהיה סגן שר במשרד ראש הממשלה, הולך לקבל 500 מיליון שקל להוצאה כפי ראות עיניו. קוראים לזה 500 מיליון, חצי מיליארד שקל. זה מה שעולה. נו, אז מה, הוא יוציא את זה על אהבת ישראל, ועל חיבת ישראל, ועל דגל ישראל. אוקיי. אגב, העיתון שלהם על מיסק, העיתון של התנועה הדרומית, עיתון קשה מאוד נגד ישראל. בוא נתחיל להרחיב את העניין, של המבט של חמאס ושל סינואר לגבי ממשלת ישראל. כן, נושא חשוב נקודות, מאוד. נכון? נכון, נושא חשוב מאוד. אנחנו נספר הערב, נביע הערכה משלנו, בישראל אמרו באחרונה שסינואר איבד אחיזה עם המציאות, והוא חי איפשהו כן. לא לגמרי איתנו, ואני רוצה להגיד היום שאנחנו למעשה חוזים באסטרטגיה שחמאס השכילה לגבש אותה, והם לא זזים ממנה אפילו לא מילימטר. אסטרטגיה ארגונית שהתעדכנה גם בשנה שעברה, 2021, אחרי שחמאס מסיימת את הליך הבחירות להנהגה שלה, ויש באסטרטגיה הזו כמה מרכיבים המעניינים לענייננו הערב: חיזוק ציר ירושלים עם הברית האיראנית השיעית, חלוקת העומס, כלומר לנסות ולחבר את כל הזירות אל מול ישראל, בתוכם הזירה של ערבי ישראל, מה שסינואר קורא ערבי 48, ואני אומר מה שסינואר בתוך האסטרטגיה הזאת גם מתקדם בצעדים בטוחים לקראת היותו מנהיג פלסטיני עליון, לא רק הממונה מטעם חמאס על רצפת עזה. למה מעמד עליון? משום ששים לב מה אומר סינואר, אתה זוכר את הנאום האחרון שלו, קח גרזן, קח סכין, בוא איתי לפלסטין, זוכר את הנאום האחרון? בנאום הזה סינואר למשל מדבר על המספר הרקטות שהם יורים לעבר ישראל, 1111, למה? ה-11 לנובמבר, יום מותו של יאסר ערפאת, מה פתאום שסינואר מהחמאס פתאום מנחס לעצמו את מורשת ערפאת? מה פתאום הוא מרהיב עוז לקחת אחריות על הפיגוע באריאל? מה פתאום הוא קורא למנסור אבס בוגד שמספק רשת ביטחון? כלומר, סינואר... זה לא משחק? לא. זה לא משחק? לא, סינואר... מנסור אבס וסינואר לא מתואמים... מה זה השקט הזה בשנה האחרונה? מנסור אבס לא אומר לחמאס, אני מקבל... אתה יודע, היה פה לפניך את טלב אלסאנע. שמעת את טלב אלסאנע? שמעתי. תקשיב, הוא נתן פה כותרת ענקית. נכון. כותרת ענקית, הוא אומר, אין הבדל באמת בין מנסור אבס לחמאס. למה שמנסור אבס לא יגיד לחמאס, תקשיבו, תהיו בשקט, אני מציא מהמיליארדים, אני משרת את המטרה שלכם ואת המטרה שלי. אני לא אפסוש שזה קורה, אני לא יכול להוכיח, אני לא יכול להוכיח שזה קורה, אבל לענייננו, אני רוצה דווקא לזרוק את להסיט את האור לכיוונו של סינואר, כדי לבוא ולומר שאנחנו עומדים בפני האסטרטגיה החמאסית, ובוא נראה את השלבים שלה. תראה, סינואר נבחר לראשונה ב-2017, הוא מיד מקבל סתירת לחי איך, מועצת השורה קוראים לו לפגישה, ונוזפים פה קשה על זה שהוא אזרחי מדי, נדיב מדי כלפי המצרים. סינואר אז נעלם לשבועיים, יוצא עם תוכנית ראשונה, ההתשה, האיסטינזף, כלומר להקיז את דמה של ישראל לאורך זמן. ברור לסינואר, ברור לחמאס, שישראל עם העצמה הצבאית אי אפשר, אבל ניתן להתיש אותה. ואז יוצא סינואר באסטרטגיה שלו, של תהלוכות השיבה. אבל מה, אלו נכשלות. למרות שנתיים וחצי של תהלוכות שיבה, הדבר הזה נכשל, ולכן סינואר אמור לחשוב על כיוון חדש. והנה מגיעות הבחירות בשנה שעברה, 2021. סינואר מתמודד על עזה, והוא לא מצליח להיבחר, הוא צריך 4 סבבים כדי להתגבר על יריבו, שמקורב לאיסמעיל הנייה, ורק בשן ועין מצליח סינואר, ואז הוא מתחיל לחשוב גם על עתידו הפוליטי. ואז הוא רואה את כל ראשי החמאס מעזה, את הסגן שלו חליל אל חיה, את איסמעיל הנייה, את הדוברים
הפלסטינים עוזבים את הרצועה, סינואר נשאר לבדו בעזה, חוטף את כל האש בשומר החומות, את כל האש של מצעדי המחאה בדנן האיש, סינואר נשאר לבדו. ומה הוא עושה בשנה שעברה? ב-2021, אולי בתמיכתו של מוחמד דף, אולי באילוץ מטעמו, סינואר לוקח את זה שאבו מאזן מבטל את הבחירות הרשות הפלסטינית, את המתח בשייח' ג'ראח, את המתח באל-אקצא ברמדאן שעבר, וסינואר מחליט לירות לעבר ישראל. סינואר אמר בנאום האחרון דבר חשוב מאוד, בגלל שזה היה בסוף הנאום, לא שמנו לב. סינואר אומר, אני הופתעתי לטובה מההתגייסות ההמונית של ערביי 48 אל המאבק. מה שאומר, אנחנו הולכים למאבק ב-2022. מה רואה היום מולו סינואר? וזה הדבר החשוב לענייננו, אולי זה גם עונה לך לגבי מנסור עבאס. ראשית כל דיווחתי אצלך כאן במעדורה מגורם ערבי שנמצא בקשר עם לשכתו של סינואר, שאמר לנו, אנחנו מבינים שבהיעדר או במצב הפוליטי הנוכחי ישראל כבולת ידיים. זה היתרון שחמאס רואה בהימצאותו של מנסור עבאס. תשאל אז למה קורא סינואר לעבאס תתפטר או תצא מהקואליציה. משום שאצל סינואר עולה ההבנה כמו אצל רבים מאיתנו, אולי גם אצלך, שייתכן שישראל הולכת לקראת התפרקות פוליטית. סינואר רוצה לנחס לחמאס את יציאתו של מנסור עבאס. עבאס מהקואליציה, לאיזה מטרה? הנה אני מעזה מצליח גם להשפיע על הפוליטיקה הישראלית. כך שאתה מבין, ועכשיו מה הוא רואה? שים לב, 8 נקודות, ואני מדבר עם הנהגת חמאס בעזה, גם עם גורמים בחמאס חול. 8 נקודות רואה החמאס. תשמע, כמעט 400 איש שוחררו יום לאחר ההתפרעויות הגדולות ברמדאן. ביום שישי הראשון, חמאס לוקחת את זה לעצמה, כי אז היא אימה בהסלמה. צהל מפסיק את המבצע בג'נין, חמאס מנחסת את זה לעצמה. צהל לא מגיב על ירי הרקטות של הג'יהאד האסלאמי, נכון, חמאס משתיקה אותם, הם מנחסים את זה לעצמם. וכעת חמאס מבינה, וזה הדבר החשוב, יש לנו חסינות ממה? מעצם נוכחותו של מנסור עבאס בקואליציה שברירית. תחבר את כל זה, את מה שאנחנו מדברים, ציר ירושלים, זה הציר שמגבה היום את סינואר, הוא לא רצה להכניס את עזה למהלך האחרון, אכן עזה נשארה מבחוץ, אתה זוכר נורתה רקטה מלבנון, כאשר הנהגת חול בחמאס אפילו לחצה על ההסלמה ברצועת עזה, כך שאתה מבין שנמצא מנהיג מפוקח, רציני, קושר את כל העולמות גם יחד, וחמאס לא זזה מילימטר מהיעדים שלה. לא משנה איזו ממשלה יש בישראל, חמאס מצליחה לנצל את כל הנסיבות, לרבות אלו הפוליטיות בישראל, ועכשיו אני אומר לך את הדבר הבא, נוכח החולשה הגוברת של ממשלת ישראל הנוכחית, עד אשר ייחתך גורלה לכאן או לכאן, בחמאס יש היום נכונות להרחיב את המערכה לאו דווקא מרצועת עזה. כך שאתה מבין שכל מה שאנחנו רואים הוא לא הצטרפות מקרים, לא מדובר... זה לא בגלל שמנסור עבאס נמצא בממשלה? נוכחותו של מנסור עבאס, או השבריריות של נוכחותו, אחד הדברים שבעיני סינואר תעודת חסינות לנו מצד פעולה אפשרית של צהל ברצועת עזה. כלומר, השקט שנמצא עכשיו מול רצועת עזה, אם יש מישהו מהצופים שלנו שמפרשן אותו כאיזו הרתעה ישראלית, סינואר והחמאס מרגיש שלהפך, הם מרתיעים והם מתעצמים והם מרוויחים מכל הסיטואציה. 100% חמאס עזה מתעצמת, ולכן יש לה שכפץ שקוראים לו חמאס לבנון. הם ירו רקטה מלבנון, אמר סינואר לחבר'ה, באמא שלכם עזבו אותי, אני את שלי עשיתי ב-2021, עכשיו תורכם. בחסות זה חמאס עזה מתעצמת. אני שומע פרשנים שאומרים חמאס עזה מורתעת, אני לא אומר כן, לא אומר לא, אני אומר מעל הכל, חמאס עזה מתעצמת למערכה הבאה, במסגרת ציר ירושלים, תוך ניצול המשבר הפוליטי הישראלי, שים לב, ארגון קטן, כולה בין 30 וקצת, עם הערכת מצב משובחת, ואני יכול לומר לך שגם גורמים במערכת הביטחון בישראל, שותפים לחלק גדול מהערכה שאני פה פורס בפניך הערב. הוא פחות שיחסלו אותו לסיום? הוא קיבל מסר ישראלי, אחרי שעיתונאים אמרו בוא נחסל אותו לפני חודש, הוא קיבל מסר ישראלי, אתה לא על לוח הכוונות. שים לב למי מרתיע את מי. מדהים, ישראל אמרה לו, אתה לא עלו הרק הבנות. יום למחרת, שעיתונאים אמרו לחסל את סינואר, ואלופים במיל אמרו לחסל את סינואר, הוא קיבל מסר ישראלי לאמור, אתה לא על לוח הכוונות.
בואו נעשה לו גם ביטוח רפואי, נשלח אותו לאוניברסיטה. אה, בעצם כבר היה אצלנו בכלל היה... ולמד הכל. ניתוח סרטן ראש על חשבוננו לפני שהוא יצא בעסקת שליט. אז אני אשאל אותך, בואו נדבר, אתה יודע, על השולחן. מה ההבדל בין חמאס לבין האחים המוסלמים פה? שאלה לא קלה. תקשיב, במקור הם אמורים להיות אחים מוסלמים. חבר'ה, תכינו לטלב, אם אני מבקש, אם אפשר להכין לו מלון בירושלים, הוא לא חוזר היום לבית שלו.